אני עמית ליכטמן, סטודנט להוראת האנגלית כבר שנה שנייה במכללה האקדמית אחווה. הדבר הראשון שעולה לי לראש כשאני חושב על הלימודים במחלקה, זה החום והאינטימיות שיש במחלקה. כולם מכירים את כולם, ובעצם אנחנו הסטודנטים, כשאנחנו מרגישים שיש לנו איזשהו, קוש, איזשהו קושי או איזושהי בעיה, אנחנו יודעים שיש לנו אוזן קשבת, יודעים שיש למי לפנות, גם אם זה מחוץ לשעות הלימודים, יודעים שהמרצים יהיו שם בשבילנו. בנוסף, במסגרת הלימודים שלי, אני גם סטודנט בתוכנית המצוינים, שזו תוכנית שמעניקה לנו מלגה מלאה ללימודים, ובמסגרת התוכנית הזאת אני חווה דברים שלא חשבתי שבתור סטודנט לתואר ראשון יצא לי לחוות. אנחנו זוכים במסגרת התוכנית תוכנית המצוינים להעניק חזרה לקהילה שעות התנדבות במגוון של תחומים, כמובן במערכת, במסגרת חינוכית. אנחנו מעניקים אם זה פרויקטים של אח גדול, אם זה תמיכה בילדים שמתקשים בשעות שהם אחרי בית ספר ועוד מגוון רחב מאוד של תחומים. בנוסף במסגרת התוכנית אנחנו נפגשים מספר פעמים בשנה עם סטודנטים מרחבי הארץ שהם גם הם בתוכנית המצוינים, שבה במסגרת המפגשים האלה כל אחד מגיע עם הרקע שלו וההיסטוריה שלו והאידיאולוגיה שלו ובעצם המפגש הזה שכל אחד מגיע עם הרעיונות שלו שאספו סטודנטים מצוינים ממחוזות שונים בארץ אנחנו מפרים אחד את השני, כל אחד מעלה את הרעיונות שלו, וביחד אנחנו מנסים לחשוב על איזושהי דרך אה, לשלב אה, רב תרבותיות במערכת החינוך. אני באופן אישי מאוד מאוד נהנה בתוכנית הזאת, ואני ממליץ.